האלבום שלנו יצא היום. ואנחנו נשיק אותו בפסטיבל, יום שישי, 27 לאוקטובר. Yes. בצהריים. Okay. שוב קבעו כתמול בשבילים מהנהל כל פרסות סוסי שעבד בחול כל פרסות סוסי העובד כל פרסות סוסי שעבד בחול כל פרסות סוסי העובד שמעו כתמון קול של ירי וקרב אז הלך אבי בעקבות החול ואבי עדיין לא שם אז הלך אבי בעקבות החול ואבי עדיין לא שם חלפו שנים שובה אליי פה כבר כוחות השושנים גלשו לכאן לא הביאו חלום ילדתי הלכה לא אדע לאן בלי לומר לי שלום ילדתי הלכה לא אדע לאן בלי לומר לי שלום ונדהר